شمش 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 كل הכבוד كتبوا את המילה هو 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 יפה מאוד كتبوا את המילה אגס יפה מאוד כתבו את המילה אתה מעולה כתבו את המילה יד יד אתם מעולים כתבו את המילה חג יפה מאוד כתבו את המילה כתף כל הכבוד כתבו את המילה בטן מצוין כתבו את המילה חכם חכם That's a hard one חכם חכם No, חכם You can חכם יפה מאוד כתבו את המילה יער יפה מאוד. כל הכבוד, אתם אלופים, סיימתם שלב.